זו הרמוניה נהדרת. כתבה ריקי זקן. באין הקשבה, אין הבנה. ככה זה ולא אחרת. תקשיב ויקשיבו לך, וזו הרמוניה נהדרת. היום תעזור לחבר, מחר הוא יעזור לך. הפעם הוא תופס, מחר אתה. היום הוא ניצח, הוא קיבל מדליה, שמחת בשבילו, עשיתם מסיבה. מחר יגיע תורך, תוכל לנצח בדבר אחר, המדליה תמיד מחכה בתור לכל חבר. יום אחד תקבל מדליה, תהיה מצטיין בדבר טוב שעשית עבור ידיד או עבור שכן. עשה את הדברים בכן, את הטוב ביותר שלך תן מכל הלב הגדול שיש לך, וזו תהיה הצלחה. תרגיש שהגיע היום הזה שלך. תקשיב לאחר, אל תיכנס לו בדברים, תקשיב עד שהוא יגיע למשפטו האחרון, אחר כך יחד תמצאו פתרון. באין הקשבה, אין הבנה, ככה זה ולא אחרת. תקשיבו ויקשיבו לכם, וזו הרמוניה נהדרת.